אתכחש אליך. איך אוכל לעצום את עיניי ולהירדם, איך אוכל ללוות אותך אהובי. לשמיים אליהם מועדות פניך. מהיכן נאזור את האומץ, לעצור את מעופך, באלה פרחים אחסה את גופך מעובד. כיצד אוכל להשתיק את בחיו של ליבי, איך אוכל ללוות אותך אהובי, וכך וכך וכך. וכאן להתחבר לכאן. הכל מזכיר לי אותך, באהבה ובפשטות, דברים יומיומיים ששייכים לך, כמו מחכים גם הם איתי שתשוב. גם אם אראה את השחר בפעם האחרונה, כל אהבתנו בחדר ממלא. כמו שיר ששרנו יחדיו, דמויות ומילים, החלום שחורק, וכשהשחר יעלה, מה בעצם יישאר אמיתי. הכל מזכיר לי אותך, באהבה ובפשטות, דברים יומיומיים ששייכים לך. וזה בעצם מה שבאנו לעשות פה, להתחבר חזרה לדברים הקטנים שאהבנו, ובהם מצאנו, זאת הפשטות, והדברים שמזכירים את יורם. ולא היה מאושר ממנו שהצלחנו, קנינו מקרר למקום שאהבנו כל כך. אני חייב לספר לכם. וזה אושר גדול. אני חייב להמשיך את מה שאומר. יצאנו מהביתן מהמשטרה ביום הרצח, נראה לי ואני ליוויתי אותה למכונית. ובדרך היא אומרת לי, בדיוק בדרך היא סיפרה, אתה יודע איזה קטע? בדיוק היום הלכתי לסגור את זה, באותו יום בדיוק קניתי את המקרר, הזמנת אותך. קנינו בשבת, ובערב החג בשבועות, בא מזומן, אמר, אתה שומר לנו, אני באה מחר עם הכסף. קטע מוזר לאללה. כאילו, חבר'ה, תחשבו בעצם, זה סך הכל מקרר, זה לא איזשהו אב שקראנו על שמו רחוב, אבל זה אחד המקומות שאני יודע שהוא הכי אהב ב-15 שנים האחרונות, 15 שנים, נכון מוטי? משהו כזה. 15 שנים האחרונות זה היה המקום ש... זה התחיל יחד עם השחקן שהכין לנו תה. נכון. זוכר? כן? הוא הכין תה עיראקי, כורדי, כמו שצריך, הוא לא היה מוכן בשום אופן לשתות, אלא רק לעשות ועל גחלים. זה היה המקום שאני מעיד על זה, שזה אחד המקומות היותר אהובים על יורם. אז קודם כל גם תודה למוטי. זה משהו גדול, האירוח שלך, אין בכלל מה להוסיף, המון תודות. ותדע שגם הוא הערך את זה. קודם כל יורם וחבר, ומעבר לזה, ישנם אנשים שיכולים להיפגש 24 שעות ביממה, והם לא יהיו מספיק מחוברים כמו כאלה שנפגשים איתה אחת ב3 חודשים או 4 חודשים. יש איזשהו קשר עמוק שלא ניתן להסבר, ולא פשוט כמה זמן נפגשים או לא נפגשים. מה שאני מכיר זה מה שהיה הוא שיהיה, כלומר, על הבסיס של העבר אנחנו נבנה את העתיד. כולם פה מוזמנים תמיד, כאילו שיורם נמצא בינינו, בכל מצב, בכל צורה, ויש פה איזשהו מזכרת. אני מבקש שיקראו אותה, היא בעצם מגלמת את הכל. המקרר הזה ניתן על ידי נראה לי לקיום הזמנתו בהודות אחראי של חבר אהוב ויקר, עורך דין יורם חמזה, לעילוי נשמתו, זכרו בליבנו תמיד. אמן. תודה שאומרת. על המקרר מצלם את זה. כן. ברור. יאללה. קדימה. דווי. יהודה. זהו, בסדר. יהודה, תתקרב, יהודה. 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 תתקרב, מה אתה? זה לא ינשך אותך. שים האצבע. זה הכל. לא חשוב. זה כל היופי שלו. תעבירו במיילים כל אחד את מה שיש לו בצורה מסודרת.